שניים, שניים אני רואה. שבור גניבה, שבור ש... עוד אחד משמאל, נכנס לפה. לא, אני פגעתי בו שיט כחול לפני. הוא היהודי. דאון, דאון אחד, אחד דאון. עוברים עליהם מכל מקום, אחי. שבור כדור טל, טל. פקח הקטע על צד טל, תבוא מימין, אני משמאל. יואו, איזה גניבות, זה לא יאומן. מה גניבות, אחי? רק כדור, שרדתי אותו לפני, אבל... כל המשחק גונבים, נו, אבל שמע, לא משתלם לשחק עם צלף, אני מבין אותך, טל. לא, לא משתלם בכלל. מה ראש שלקחתי לך את הצלף? בוא נחיל אותו פה באיירפורט. מה, לעשות את אליהם עכשיו? לא עדיף להביא לודאוט? לא עדיף להביא... רגע, לא עדיף להביא לודאוט אבל? לא, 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 עזבו לודאוט, עזבו גורס. אני תהיה רגעי. למה, אתה יכול להחזיר והוא יכול להביא גורס? אבל בשביל מה עכשיו את הגורס הזה, נו? צריך בלעדיו. הוא לא יבוא לך עד סוף המשחק. כן, אבל לא יהיה לנו UAV אחד, אז מה, נו מה נעשה ב-UAV? כל המשחק נהיה בלי UAV, כבר שני משחקים לא הופענו אחד. אני יש לי UAV. יש לך עוד, אני אגרוע. אבל צריך UAV, זה יותר חשוב. לא יודע, ירין יורה סתם, לבדוק את הנשק, הוא לא אומר. חמתי פה אין כלום, מה? אבל תגיד, כלום, כלום. אני מסתדר עם האמפור הזה ועם ה... זה נראה לי. אופ, לקחתי RPG. לא יודע, זה האמפור עם הגרנדר? לא יודע. זה שנייה, תסתכל. יאי, תחיל, תביא. לא. זה לא, נכון? זה עם האמפור, עם הברה של ה-M16. הקורב, לא. בואו כבר פלייטים, ירין. יאללה. מה, יש לי ארבע, אין לכם אתם... קח ממני. כולם עשו את הלודה? כי הוא עדיין... הם חזרו ללוד שלי. דאון, דאון. דאון אחד שם, מימין. מה? גורסים, גורסים. אוי, הוא שלח באיפה, יואו! למעלה, למעלה. איך הוא מזה לי וואן שוט אבל, נו באמת? שבור שילד, שבור שילד, נכון? שטויות. חייפי קאבר? לא, אבל זה כבר פנטי וואן שוט נותן. אחד על טל, אחד על טל. אני יורד למטה עושים פלייטים, יורד. אה, הוא נתן לי את שוט גם, מה זה? הוא אומר, הוא עקירה מאחוריך, מאחורינו, ירין. לא, לא מאחורי. מאחורינו יש אחד, אתה לא רואה... יש אחד מאחורי, אבל הוא כרגע מאחורי החומה, לא עובדו שנייה. כשהוא בא, אני לא, אני מפסיק להרים, אני נמצא, אני הולך אחורי. מה, עוד פעם הורד אותי, נו... בא גם הוא יצא לברוח, אדם. מה, יש לו את הזה, יש לו את המייק, יש לו את היורה, ירין. אחד גם למטה. אחד, יש לו את המכונת עירייה למעלה, על הגג. תאמין לי כאן? כן. איף. טוב, יאללה, בוא אליי שנייה, נו. לא, אי אפשר לראות אותו. אני רבתי אותך, אני לא אוהב איתי, אתה יכול? מה, אתה בקו ורע? אני בקו, אני בא, אני בא, אני בא. אני בקו. שם, אתה יותר אותי! אין לי קו! היית צריך לבוא לפני. לא יכלתי לבוא לפני, הוא מוריד אותי לפני. אתה יכול לבוא לפני, טוב, אני מת, אופי. אני מת. אתה מת. אין לי קו, אני לא מקשיב לך, אני לא מרים אותך. היית צריך לבוא הרבה לפני, אני משאר פה בדיוק. אבל זה משנה? זה משנה, הוא יצא לא יכול לבוא. כן, כן, זה משנה, לא, כי היית יכול לבוא. טמבה. לא, מה? כן, בגלל שהשטויות שאתה עושה. איי, איי, אפשר לשחק עם זה. אוקיי. אני בקאבר, אני אעזור. כן, אתה כיף רשקי, אתה יכול לבד, הנה, הוריד אותך לדאון. חכם. ידעתי, אבל אתה שעה, שעה מתעכב, שעה, אני יורד אותך. זה נוגי, מה לעשות? לא מרים אותך, סבבה, הייתי בקאבר, אתה לא היית בקאבר. אני הייתי בקאבר, איפה שהיית. אני, אבל לא יכולתי להיות לרוץ אליך, אם עוד לא הבנת, מטומטם. לא יכלת לרוץ. העובדה שהיו צלפו, אני גם לא יכלתי לרוץ אליך, יכלתי לברוח. יכלת. עובדה שלא יבוא אליך, יכלתי. אבל פעם באה אני אהיה פחדן. אבל, עזבתי, אין לי כוח, אני לא מרים אותך. ואני אהיה ככה, אפשר לשחק איתך, אפשר. איתך אפשר לשחק. כן, איתי אפשר לשחק. כול, אתה אומר את זה לכול, איתך אפשר לשחק. אתה לא יודע מה זה הטים פלייר. כן, כן, כולם אומרים לך, באים אליך, אני חייב להרוג, אני לא יכול להרים אותך, אני חייב להרוג, אני חייב קילים. כי זה מה שאתה, זה קילים, רק קילים.
כפוי טובה מה שהיה פה. מה, מרים אותך ואתה לא תרים אותי? אני כפוי טובה רציתי להרים אותך, אבל אני תזכור, עליך לא. ניסו זה לא צלפו. אבל אני, תקשיב, אתה היית צריך לבוא לפני. ניסו זה לא צלפו. לפני. הוא היה שם כל הזמן עם המשינגן ועל אחד עם צלף. מה אתה רוצה שאני אעשה? אני לא מבין, באמת. לא, פשוט מעמדת. לא יודעת לך מה להגיד, בקיצור. בגלל שהתמעמדת. לא, אולי בגלל שחפרת לי, תבוא אליי. כן, אני בקיצור שעתיים. זה לא היה חכם כרגע. אני אבוא אליך, אבל שלא תחפור לי כל שנייה. טוב, היית יותר לי למות אם לא תיאום. פעם בא להגיד לך, כי מה שאתה תגיע. אבל הידעתי שאם אני אבוא אליך, אני גם ימות, ואז כולם אתה מות. לא, אתה לא יתאמן. זה מה שקרה. אבל לא קודתי, יו. תגור כאן, כי עשית נמוכה מדי. אה, כן, לא. אבל לא, יש שם גם לפני, מה זה משנה? תסביר לי מה זה משנה. אתה לא יודע, אבל לא יכול להסביר לי מה זה משנה. לא, אתה רוצה להרבה לפני. כן, רק להתלונן, רק להתלונן. טוב, אתם עושים שם עלות. רגע, אתה שמעת את למה אתה שמעת? אני לא מדבר. אלי, איך קראת את ה-MP7? אלי, זאת לי אותך. לא, אתה עושה. זה עם הסיס. זה מה שהיה. זה גנב. יש לי באונטי, אני לוקח אותו. ויש לי... זה מוס וונטי, כאילו, הוא למטה, אפשר להוריד אותו. כן, אני שלא אקח מסות. ברור שהם קבוצו, אני מתרגע. רוב הסיכויים שהם קבוצו. וואו, איזה חבילת בוכס, כסף יש פה. תראו כמה כסף יש עליה. סבבה, לך תקנה להודעות, בוא נקנה להודעות, או נוריד אותו קודם, מה אתם אומרים? נוריד להודעות? חנות שמה יש. בואו לחנות של האיירפורט, בואו לחנות של האיירפורט. אדם, בדיוק. יש פה אמו בוקס? אמו בוקס? כן, עוד... אני לא יכול, יש לי אמו בוקס. טל, יש לי אמו בוקס. בוא, אני בא לקחת. קח את האמו בוקס? יאללה. פתחתי כבר 3 לג'נדרי במשחק. עוד אחד! עוד אמו בוקס! כן, אני מתרכז בתפל. לא, אבל עוד אחד. יאללה. מה, 1000 לג'נדרי? זה כמה כסף, תראו כמה כסף יש לנו. זה בגלל לג'נדרי, הם העלו את הרי. אנחנו באים. הם יותר מאחד, כן? אני אהיה ב... בוא מלמטה, עזוב אותה למעלה. הם פה מתחתנו, לא יפה. אני כבר מלמטה. בוא נתרכז. טעות, אליאב! אחי, אתה תהיה בקאמר, אליאב! דאון, דאון אחד? שניים פה עליי! אף אחד לא בא איתי. אמרתי לך, אני עולה למעלה. אבל זה לא טעות, אמרתי לך. יארין, לא. טעות, דאון. שלוש דאון? איפה, למטה או למטה? למטה.
אתה? איך הורידו אותי? שמעתי עם כל השיר, אבל אני לא יכול לבד. אתה לא יכול כל הזמן לבד. לא יודע, ראיתי שלוש פה לדם, לא יודע איפה עוד אחד. הוא בא את השור. הנה הוא פה. הנה הוא, זה רק נפלש מאחורה. אלא, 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 מאחורה! אלא! דאון, תראו איתה, תראו אותו. אוקיי, אני אקטי. איפה אתה אמרו? Stand by. One of the אני צריך החייה, אני אמות, נו. אתה החייה מהר? לא. לא, תחייה. לא יכולתם להפעיל עם איבים כאילו עם כל הכסף שאל לכם כאילו, אני לא מבין. מה זה שם, אין לך להפעיל עם איבים? תרים אותי, תרים אותי, תרים אותי. אני בן. אה, הולך פה, מה? אם הייתם מפעילים מביבים, הייתם מביבים אולי. I'm off this way. משמאל, הוא פה! Be advised, friendly precision airstrike inbound. I fought them out of home. Return to the front line. If you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. You got your ass kicked in that one. We're sending you back to base. Alemana, the girl with the empty permission. Your team. You can't push it down, that's enough. Ah, נכון. כן. יש שלוש לודאוטים, אחי, שלנו כולם. אני מניח, לא הבנתי מי זה רק עוד אחד מטומטם. מי קנה עוד לודאוט? ימין, תרים לכולנו, תרים לכולנו. 27, אין שאלה, הוא קנה עוד לודאוט במקום לקנות... באים אליך, באים אליך, בטוב! מישהו מתחתיו, אני כמעט בכל. לא יודע למה, אני כבר לקחתי את הלודאוט שלי. לקחתי גורס? אני רוצה להגרופים. לקח את הנשקים שלי. לא יודע משהו. אחי, אתה שומע אותי? עכשיו, אני שמתי מיוט כי אני צריך להתרכז. כשאני מתרכז אני יכול להוריד גם גורס. איך הוא אף מה? תפתח אמו בוקס? וואלה, אתה גמרנו עם RPG, אחי, RPG זה אופי. בוקס את השילדים, יארין. בוא, בוא. ככה אמרו בוקס. כן, כן, אבל תביא לי שאני מלא. הנה, הנה. הבאתי, הכל טוב. עוד אחד לא הבאתי, מישהו זה רק שלושה לא הבאתים? או שאני... לא, לא, שניים, ויש עוד אחד שהוא זה, מתחיל. שמה, אבל הגוף פה, הגוף שמה, איך זה הגיוני? איך זה הגיוני? אני זרקתי שלושה?
אני זרק שניים. מי עושה רק להודעת? מי? אני כאן, אני קניתי ראשון. למה? אתה גם קניתי ראשון. איזה טמטום, 30,000 להודעת תיק אחד. 20,000 בזבז כמו של איננו. אני קניתי שניים, אבל שניים. לוק, ו-UAV אחד לא קניתם, אחד. להפעיל, שיש קבוצה. אני טיפלתי מקודם UAV. אחרי שהרגו אותנו כבר. פה לידי מישהו. לא, לפני. כן. פה לידינו, חבר'ה, פה לידינו, שקף. תמנו, תמוס מונטד, כדי שנראה איפה הוא, אבל... למטה, הוא למטה, הוא מתחת לזה. לא, הוא בורח עם רכב, עזבו אותו. אותי, למעלה, לא, נהיה צבים כבר. למה אתם? לאן שהפונטי יגיד? לופ, לופ. כן, אני אגיד, מרשים, כן, אתה יודע, אולי נצא פה, שאולי נצא פה ממש טוב. כן, כי התרכזתי, אחי, פשוט הייתי מורכב. לא, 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 פשוט שתקתי. שמתי אתכם על מיוט, לא שמעתי אף אחד. שמעתי אותם, אין משהו. לא שמעת שיש מישהו מאחוריו? לא, אמרנו לו אחרי מה... שמעתי, אני שלא מאחוריי. אחרי 10 שניות אני מסתכל אחורה. שקט, תפסיק כבר אתה עם הקינה שלך, חל. הנה, אני אומר משהו שזה לא... טוב, תקנו יוי בי, רקתי פה כסף בחנות, תקנו יוי בי. למה נחשו? טל, תקנו יוי בי. אני רואה איפה, הוא על הרכב. נפל? הוא גם הוא עבר לנו. הוא מסוק, לא? אז זה לא הוא, אל תסתכל ו... זה הרכב, פה אני רואה, הוא על הרכב. תחזיק אותו מצד הזה. אין לי מה להחזיק, הוא ברח, מה היה להחזיק? למה זה... אתה אומר איך הוא בורר? מה הוא עם הרכב רחוק? אין לך לברוח, בוא, יש פרטים, יש פרטים בכחול. בואו לאלה בכחול, בואו. תמשיכו, יש שני טיימים. הנה הוא ברח לפה. ברח לבורות תחמיץ, אוקיי. רוצים ללכת אליו? נעשה כסף? כן, כן, בוא נלך אליו. גם אחד פה. שניים עליי, אחד דאון. טוב, הוא ברח לבורות תחמיץ, בואו, טוב. ביימתי אותו, שניים שם, היה לי יום. אז לא, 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 אני סולף מפה, אבל אני צריך שתשאר איתי פה. בקרה שיורידו את אלינו. אה, הוא בורח, ירם. מה, הוא ממש הלך, אה? לא, הנה, הוא חוזר, אחי, מה זה, הוא עושה הלוך חזור. לא, נו. המחל עוד איתי, סיימתי, הוא עושה סיבובים שם. שלושה, עם שלושה שם, אחד נו, אחד נו. עוד אחד כאילו נשאר, עוד אחד. נכון, איפה היא, בירוק? בירוק? מדברים, הכל טוב. כן, הוא מרים אותו, בוא נעזור אותו. בוא נעזור אותו. אל תעזרו, אנחנו מסתברים את הסדר לגמור. בוא מולה לבנתי, בוא. איפה לבנתי? הנה, טים וייק, טים וייק, טים וייק. טים וייק, בלי ארמור. לא, אבל הם קודם, זה בכל לעזור. לא ביקשנו. טוב, טוב, יופי, יופי. אחר כך יקמו לי, איפה אתם אם הייתם מת? אבל לא ביקשתי עזרה, נכון? גם אלי אמרו, לא ביקשתי עזרה. יש פה עוד אחד בתוך האנגר? תדרו איתם. פה תשלם בתוך האנגר, אחד דאון. שניים שם לפחות, אני אדחוף אבל. אחד דאון, אחד דאון? טים וייב. מה, שמעתי צעד של מישהו? אני פותח, יש פה שלושה. שמעתי בחורר את החיים, הורדתי אחד לדאון. ראיתי, ראיתי, לימדתי שניים. יש המון גלה. בואו לחנות. אין פה הגלה, נכון? ותמיד אתה רגיל שיש פה הגלה, אבל הפעם. אתה עדיין חושב שאנחנו במשחק הקודם, אחי. תראה כל כך מהר. תקנו סלף, שלכולם יהיה סלף, שלכולם יהיה סלף. טל, תקנה סלף. בואו, לא הצלתי אותך, אלה. קורה מדי פה. תנו כסף לביבי, יאר, נזרוק בכסף. מה זה, היה לי סחיס, אחי, קח. קח כסף, תקנו. אני תהיה ביבי, תקנו עוד אחד. הביאו פרסישן מהכיוון הזה. כיוון של האנגרים. יכול להיות בקצה של המפה, אם אתה לא מבין. האמת שכן, נכון, יכול להיות, אבל אני רק אומר שזה מכיוון, טוב. UAV entering the AO. I need that. Let him have a sugar. Let him have a sugar. Let him have a sugar.
אתה תהיה מלכודת, אחי, נשלח אותך לאיזה מקום, הם יעבור אליך כולם, ואת צולפים עליהם, אחי, מפרקים אותם. מה, איפה הוא דוחם? זה בוא עליהם, הכל טוב. יש למישהו טרופי? יש למישהו טרופי? לא. RTB for שקט שאני הייתי בזה, נכון שאני, לא, לא שתקת, לא שאנחנו התעליתי בקרב פה, שהייתי בקרב בבנגרים שם, שעשיתי את השמונה קילים, לא, לא שתקת. בוא נכון להגיד את קלאסטר משהו. הוא הביא, סבוע אתה. בוא לנו גוב, ברור שיש לנו גוב, כי הם קנו שלוש לודותים, לא יודע למה. 30,000. חכה, חכה, אלף, חכה רגע. הם עדיין שם, אליאב. הם עדיין שם, ברור שהם עדיין שם, הם פרקו על הגג, הם בסוף. אני טיפרסים. וואלה, מה אתה, מי שראית, דליאב? בסדר, אז הם כמה שם, על הגג. אחד צונח פה. מטעם מת, מת, אני מת, מת. אני הראיתי אותו. יש עוד? עם הקר, עם הקר. יש עוד? מה זה יש עוד? הנה על הגג עדיין, זה מישהו אחר בכלל לדבר. בוא, הנה, עושה פינק לפני רגע. הם שלושה שם או שניים. אתה נשאר להם כמה קלאסטרים פשוט. אליאב, פה על הגג, אחד עושה פינק. אם אתה דופק דאון, תגיד לי. אל תראה, אל תראה, אליאב. אחד דאון? זה סתם, זה הזה של המסוק, אליאב, זה לא באמת. טוב, אתם רוצים לעלות או שאתם רוצים... תקשיב, יש לי dead silence, אני יכול לעלות, אני ראשון. טל. אני עולה, אני עולה, אני פה, אני בצד שלי. אתה אומר אותו, הוא בא אליי. גם בצד שלי. תהיה רחוק, אני צריך לסדר לבד. שקט, שקט, שקט. פה את הדלת? טל, אני בא מלמטה. טל, אני בא מלמטה, אל תיבד. אתה עושה רע שלי, אף שקט. אתה שוכב באמצע? יש להם טרופיך! אנשים. עוד אחד, עוד אחד פה! אוף, אוף! שים וייב, שים וייב! אתה מתרכז? צריך את הלודו, או, יש פה אנשים פה. זה לא נשמע, אחי איך נשמע. חזרת רגע מהגולג, אני בלי הפרקים. אפילו הוא הביא. אחי, אני בלי הפרקים שלי, אלי, אבל מה אתה מדבר? אלי, אבל אני בלי הפרקים. עוד אחד שמה. איפה, סמן. אתם לא רואים...
חכו, חכו לו, חכו לו, יואו, אתם חוררים במקום חכות. גם אתם קופצים, כל הכבוד. כאילו הוא לא מקרבו אלינו. אין, הם לא מפקים טקטים, הם לא מקשיבים, אין לי כבר. כי אתה רוצה להרוג אותו עם הצלב. מה הקשר? אנחנו עם נשקים שלא יכולים להגיע. הסנטר שלא מגיע לשם בכל מקרה המרחק הזה, אז מה זה משנה? אני חף מתחתיך, אליה מתחתיך בפנים. מת, מת, אם הוא... סתם עכשיו הבאתם את המקום הטוב בשביל אחד, אחד, פאקין אחד. וואי וואי וואי, כמה בטווין, כמה הם בטווין. הנה, אתה מדבר המון, תוריד טיפה את הדיבורים בבקשה. הנה הם רצים שם, לייף בינג, לייף בינג. הם יבואו מכיוון הסופר. ועוד מלא בטווין, אבל חכו עם האלו בטווין, בואו נחזיק את אלו בסופר. אם נלך לשם, אפשר להחזיק אותם. לשם, רציתי את הכתום. אתה רוצה? יאללה, אני בא. צריך לעשות את זה מהר, אבל אני אפעיל גם אודיו UAV. לא רואה אותם רצים כרגע? הם מחכים בתוך הסופר. הם יבואו אליך כנראה לסופר. אפילו אולי UAV? אני מפעיל. אחד עליך, אחד עליך ואחד עלינו. אלו, אחד עליך פה, אלו. אחד מתקרב, אחד בא אלינו. דאון? עוד אחד, עוד אחד. איך אני לא מופע? מה הולך עם אנטי? שימו משהו. תעשה, אני אגע בך, שנייה, אני בא. לא יודע למה אם תכנס מרגיש לי כזה חלש. מרחוק או חלש? אל תנסה לראות עליו. הקר פסיכי אבל, הקר פסיכי, one shot. טוב, יש בטוויל, קרוב. טוב, יאללה. הם עדיין בטוויל שם. ברור, אבל יאללה שם, לא עדיף לי, לא טוב. זה אחלה מיקום בזון דווקא, למה? זה אחלה מיקום בזון. שוב, כן, אבל... תראה איזה מיקום פסיכי זה, מה אתה מדבר? כן, אבל מסוכן, בסדר. יאללה, פורצים, תקנו קלאסטרים, פרסישים. הנה, לא, צלפים שם, 2,000 צלפו עליי בבניין השני, בממול, על המדרגות שם. ראיתי, ראיתי, פגוע, צמתי. שבור שיט כחול אחד. הוריד אותם, תקפסישים. אחד שבור שיט כחול, ואחד פגוע, ממש. תקפסישים. אחד דם. תקפסישים. אחד פרסישים. אחד דם. הנה, אחד קופץ עליהם אותו. ראיתי, ראיתי, אני הולך לראש קופץ. אני אומר לכם, חייב פרסיז'ן פה במצב הזה, אז... שם להם, שם להם. חכה, חכה, אני יכול להוריד אחד, חכה, אבל חכה, אל תסכים. סמתי, קודם כל עכשיו, כי אני פה בחנות. זה יגן עליו. אבל זה... אחד שיט כחול עכשיו. אחד שיט כחול. חכה, הם עכשיו היה סופי. אחד בקצה פה. טל, אתה רואה את הרוב עוד איפה? אחד פה עליי גם. אתה מסתדר? אולי זה בקבוצה? אחד פה עליי למטה, אתם רואים אותו? מה זה הטים ווייפ הזה? אדם לו, ניתן לו פרסישן? שמתי להם פרסישן, אחד שם דם. עכשיו שזה ירוג אותו, יש! עוד אחד אדם! גם קיבלתי קיל וגם עוד אחד אדם, יאללה בואו, עלו, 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 עלו. תעלו אליהם. תענו, איזה לחפות? אלף, תענו על ממך. תהי חפות. תראה, תראה, תראה. מה זה, אלף? מרים אותו, מרים אותו. אלף ריף. עליי, מרים אותו עליי, יורים אותו כבר. יש להם קיימו? בסיפו? פיצצתי להם אותו, אני אחד איש. פיצצתי להם אותו, אני אחד איש. עוד אחד אחד. יורים עליהם מהגג שם ממול. טים ווי, טים ווי פה. אלה, אלה, טים ווי. שבור. טוב, זה ווין. חד בגג על הכתום, זה לא ווין, שקט, תסתום כבר. שקט, אני רק אומר. אני אומר לך על הגג על הכתום שם. מאיפה, מאיפה, אני תקוע. כי אני אומר לך, אני אומר לך, אתה לא מקשיב, מה לעשות? אותי, מקשיב, תראה כבר. לא, הוא מחרפנתי, הוא רק אומר זה ווין. עוד אחד מהמי משמאל. בסדר, זה רק אמור. דאון, דאון שמה? או שנייה מסיים. מישהו עולה אלינו, מישהו עולה אלינו. מישהו עולה אליכם. הם אמרתי לכם שהם פה. מה זה, הפרטי שפירק אותי.
אני זוז, אני אחזור בעבר.